יום אחד הזמין עכבר הכפר את חברו, עכבר העיר, לבוא אליו לכפר לארוחת צהריים. השניים ישבו יחד על אבן קטנה, ועכבר הכפר הגיש באהבה גרעינים, שורשים וקצת עשבים טריים. עכבר העיר טעם, חייך ואמר, תודה חברי, עכשיו אני מזמין אותך אליי, לעיר הגדולה, שם תאכל אוכל משובח וטעים כל יום. עכבר הכפר שמח מאוד על ההזמנה, והשניים יצאו לדרך. כשהגיעו לעיר, נכנסו למחסן גדול. עכבר הכפר הביט סביבו בפליאה, שקים של קמח וסוכר וסלים מלאים בתאנים ובתמרים. וואו, קרא עכבר הכפר, מעולם לא ראיתי כל כך הרבה אוכל. הוא רץ לטעום תאנה עסיסית. אבל פתאום הדלת נפתחה. איש נכנס למחסן לקחת קמח. ברח מהר, לחש עכבר העיר. שני העכברים רצו והתחבאו בתוך חור קטן בקיר. כשהכל נרגע, יצאו שוב והמשיכו לאכול. אבל לא עבר רגע, ושוב נפתחה הדלת. שוב ברחו העכברים, ושוב התחבאו בפחד. אז לחש עכבר הכפר. אני חוזר עכשיו לכפר שלי. אולי אין שם הרבה אוכל, אבל יש שם שקט, ביטחון ושלווה. ועכבר העיר הבין וחייך בהבנה.